בית האנשוף, עונה 3, פרק 1 <אח> חזרנו לקסם, ללוז, לאידה, לקינג, לאספן האספן הקטן מהחמוד הזה שהוא גם משמיד עולמות ואורג אנשים כן אז כן חבר'ה, הפרק הראשון של בית האנשוף יצא פרק 1, עונה 3 החלק הראשון בסיום הענקי של בית האנשוף אז בואו נדבר על הפרק הזה עונה 3 פרק 1, thanks to them או הודות להם בעברית כמובן שיהיו ספוילרים, זה סיכום פרק אז אם אתם רוצים, יש בשרת הדיסקורד שלי את הפרק מתורגם לגמרי, אז מוזמנים להיכנס ולראות. אבל כן, אפשר להתחיל. הפרק מתחיל בדיוק איפה שנגמר סוף העונה הקודמת. לוז והחברים שלה עפים אל תוך העולם של בני האדם, כשהשער מאחוריהם אל תוך האמא הרותחים נסגר. הם דופקים בדלת, ואז לוז אומרת לאימא שלה, היי, חזרתי. וכן, כאן עצרנו בעונה הקודמת. הדבר הבא שאנחנו רואים זה את גס עוזר לאמא של לוז עם הכלים זה מעניין כי זה מראה לנו שלמרות שהם לא בעולם של בני אדם הם עדיין יכולים לעשות קסם, זה נחמד אני מניח שזה יהיה שימושי בהמשך אחרי זה אנחנו רואים את לוז ואת אנטר מדברים בפינה של החדר לוז בוכה בגלל שהבינה שהיא הייתה זו שעזרה לבלוס להכיר את העצפן ובעצם כל הבלגן הזה קרה בגללה אנדר מנסה לנחם אותה, בזה שהוא מזכיר לה שהוא שיבוט של אח של בלוס, ושהוא היה איתו צייד מכשף פעם. אז הם מסכימים שהדבר הכי טוב לעשות, זה לשמור את הסודות שלהם, רק אחד לשני, ולא להגיד שום דבר לחבר'ה. שזה ברור לכולם שלשמור על משהו כזה בסוד, זה לא יכול להיגמר טוב. דברים כאלה תמיד נגמרים רע. אבל אוקיי, אנחנו רואים איך החברים של לוז מתחילים טיפה להתרגל לבית החדש שלהם, ואז אנחנו מתחילים עם הפתיח. הפתיח הוא כמו גרסה ארוכה של הפתיח הרגיל, באורך של שתיים דקות אבל למרות האורך שלו, הפתיח הוא מטורף, הוא נשמע טוב רצח אז בואו נדבר טיפה על מה אנחנו רואים בפתיח קודם כל, אנחנו רואים את לוז יוצאת מהארון בפני אימא שלה בעזרת מצגת במחשב שזה נחמד עוד דבר שאנחנו רואים זה מראה חדש ל-V אי אפשר שווי תיראה כל הזמן כמו לוז אני אוהב את המראה החדש אנחנו רואים את אנטר מפחד שוב, עוד פעם בגלל הקטע של השיבוט הוא נבהל ומתחיל לחתוך לעצמו את השיער ווילוב לא ראה אותו והיא עוזרת לו להסתפר וזה כל כך חבל, כי התספורת שלו ממ� תראו אותו עכשיו, הוא מזכיר לי את עצמי מכיתה ב' אז כן, כולם נרשום ריפ בתגובות לזכר הטלטל של אנטר. אחרי זה יש משהו שממש מעצבן אותי בפתיח. אנחנו רואים את אמיתי מפחדת לגעת בגשם, בגלל שבימים הרותחים הגשם הוא רותח. אבל אז לוז לוקחת את היד שלה ומראה לה שהגשם בסדר, והכל כזה מתוק ורומנטי, חוץ מזה שאנחנו ראינו אותם בתוך הגשם, ממש בהתחלה של הפרק, לפני שתי דקות. אז אני לא יודע אם הדימנציה פגעה באמיתי או משהו, אבל היא אמורה לדעת שהגשם בכד אבל בסדר, אני אוותר להם הפעם כי זה אמור להיות סצנה רומנטית וחמודה ומתוקה. עוד משהו קטן שאנחנו רואים, זה שאנחנו רואים שלוז לא יכולה להיכשף עם הנייר שלה. אני עשיתי תיאוריה קטנה שמסבירה למה זה. בגדול הסיבה שלוז הצליחה בכלל להיכשף באיים הרותחים, זה כי היא ספגה את הקסם מהטיטן מהאדמה שהדרכה עליה, דרך הנייר. אבל בעולם הרגיל היא לא יכולה, כי אין לה טיטן שאר החברים שלה כן יכולים לחשף אפילו בלי הנייר וזה בגלל הגידול המיוחד שיש להם על הלב אידה מסבירה את זה בפרקים הראשונים זה גידול מיוחד וקסום שנותן להם את היכולת לחשף אבל טוב חבר'ה אנחנו מסיימים את הפתיח בכך שאנחנו רואים את לוז הולכת לאוטובוס בית הספר הייתם מצפים שהיא תבריז מהלימודים ותהפוך להיות גנגסטרית מגניבה שלומדת מהשכונה ודברים כאלה? אבל לא, היא עדיין לא הולכת לבית הספר אוקיי, okay, אז אחרי הפתיח אנחנו רואים את כל החברים של לוז יושבים בצריף הזה שפעם היה בו את הש והם הפכו אותו סוג של המחששה שלהם למועדון נוסדי שלהם לפי זה שהם הביאו לשם רהיטים, טפטים וכל מיני דברים כאלה אנחנו יכולים להבין שעבר הרבה זמן מעט שהם הגיעו אנחנו רואים שהם מנסים ללמוד ספרדית כולם שם די גרועים בזה, חוץ מ-V שהיא כבר שולטת בספרדית שזה טיפה מוזר, כי היא לא הרבה יותר זמן מהם שם היא אולי חודש אחד יותר, אבל בסדר יש בדיחה קטנה שאני אוהב שאנחנו רואים איך הם ציירו את אותי על הדלת כי הם מתגעגעים אליו אחרי זה אנחנו רואים בצד את פלאפג'ק, מהציפור של אנטר, האדומה. היא מנקרת ברצפה. אחרי זה אמיתי דורכת שם את וכנראה שבגלל שהוא ניקר שם כל כך הרבה, אז הרצפה נפלשה. כי אמיתי פשוט שוברת את הרצפה עם הרגל שלה, ופשוט נופלת. אמיתי מסתכלת על החור שהיא עשתה ברצפה, והיא רואה בתוך החור סוג של מפה. ויש לה מפת ציור שנראה כמו הפורטל של האיים הרותחים. אז הם מתרגשים מאוד, אבל הם מחליטים לא לספר ללוז על זה. בגלל שהם לא רוצים לאכזב אותה. הם אומרים שהם נמצאים בעולם בני האדם כבר חודשים ולוז מרגישה אחראית לזה ואשמה לזה הם מחליטים שהם קודם יוודאו שמה שיש שם זה באמת אמיתי ולא סתם ורק אז זה לספר ללוז אחרי הסצנה הזאת אנחנו רואים את לוז בבית הספר בשיעור ספרות מספרים שם על מישהו שהיה פעם גיבור ולוז התחילה לעשות סצנה בשיעור היא אומרת שהוא לא היה גיבור ושהוא סיכן את כל האנשים סביבו ושעדיף שהוא לא היה קיים ובלה בלה בלה עכשיו זה לא ממש חשוב על מי הם מדברים על מי הגיבור הזה בסיפור כי זה ברור לנו שמה שלוז אומרת היא בעצם אומרת על עצמה היא חושבת שהחברים שלה לא צריכים לסלוח לה ושהכל באשמתה ושעדיף שהיא לא הייתה קיימת וכל זה אחרי השיעור אנחנו רואים שתי ילדים חדשים שמזמינים אותה למסיבת הלווין. אז בואו נדלג טיפה קדימה יש שיחה קטנה בין אנטר לגס אנטר אומר שהוא שמח בעולם של בני אדם ושפה יש לו משפחה ותחביבים ודברים ואנחנו מבינים שאין לו ממש לאן לחזור בעולם של האיים הרותחים הוא לא יחזור לבלוס, אין לו ממש איפה להיות, אז אני מנחש שזה יהיה בעיה בעתיד. שכולם ירצו לחזור, אבל אנטר ירצה להישאר בעולם של בני אדם. אחרי זה אנחנו רואים את קמילה, אמא של לוז. קמילה מכינה לעצמה רשימות והערות בנוגע לחברים של לוז. היא הפכה פתאום מאמא לאחת לאמא לשש. והיא לא יודעת איך ממש להתנהג עם כל החברים של לוז כי הם לא אנושיים. אחרי זה אנחנו רואים אותה חולמת. בחלום אנחנו רואים איך קמילה תמיד ראתה ואהבה את המוזרויות של לוז אבל כולם מסביבה כעסו עליה ואמרו לה שהיא אימא לא טובה אם זה ההורים האחרים או סתם אנשים או המנהל של הבית ספר בתחילת הסדרה אנחנו ראינו את אימא של לוז בתור וטרינרית עסוקה שלא אכפת לה מהבת שלה ובהתחלה חשבנו לעצמנו איך אימא יכולה לשלוח את הבת שלה למחנה קיץ נוראי כל כך היה גם פרק שאנחנו ראינו איך לוז רואה את אימא שלה בתור מפלצת מפחידה אבל עכשיו אנחנו מבינים שזה לא היה באשמתה זה היה החברה מסביבה, שלחצה עליה לעשות את זה. אחרי זה אנחנו קופצים למחוץ לבית, ואז אנחנו רואים שם את בלוס, שמופיע מחוץ לבית שלה. אז כן, בלוס בהחלט עדיין בחיים. הסצנה האחרי היא היום למחרת. אנחנו רואים את החברים של לוז יוצאים למשימה, לנסות למצוא, למצוא פתרון למפה שהם מצאו. כולם הלכו לחפש, חוץ מאנטר. אנטר היה צריך להחליף בגדים. בכל מקרה, אנטר רואה משהו זז על השולחן, והוא נוגע בו. ואין שום סיכוי שזה ייגמר טוב. חבר'ה, אני רוצה שתבטיחו לי, אם אתם רואים אי פעם גוש נזלת זז, אז אל תיגעו בו. אף פעם, אוקיי? אין שום סיכוי שזה ייגמר בטוב. אבל אין יותר נוגע בו. ואחרי זה אנחנו רואים את בלוס מאחוריו. אחרי זה יש לנו קאט, ואנחנו חוזרים לחברים של לוז. אנחנו רואים אותם שואלים על המפה בחנות הקסמים, בספרייה, בגן חיות. שם הם הולכים והם שואלים ג'ירפות. זוכרים שאני אמרתי בתיאוריית בית הנשוף שלי שאנחנו כנראה נראה ג'ירפות? אז כן חבר'ה, צדקתי. אז הנה, ריקוד ניצחון קטן. אבל כן, הג'ירפות לא ממש עזרו. הם היו יותר בדיחה, הם לא דיברו, הם רק עשו אז הם לא מצאו כלום, אז הם החליטו לחפש במוזיאון, איפה שווי נכלאה בכלוב פעם קודמת, על ידי ג'ייקוב, אז הם הולכים לשם, אבל למזלם, ג'ייקוב לא מופיע שם, מסתבר שהוא פוטר, יש שם מישהי חדשה בשם משה, היא אומרת להם שהמפה שלהם היא מסוג של פאזל שאמור להרכיב מילה, אז הם כזה חושבים ומנסים להבין מה המילה, ואז הם מבינים שהמילה הזאת היא דם הטיטנים, וזה אומר שהמפה מובילה למקום שבו נמצא דם של טיטנים. הם רואים על הקיר של המוזיאון מפה של העיר והם מבינים שהמפה שיש על הדף זה מפה של העיר אז הם גילו שיש איפשהו בעיר דם של טיטנים אז הם מתרגשים מאוד והם מחליטים לספר את זה ללוז בתור הפתעה במסיבת ההלווין למה הם לא מספרים לה ישר אתם שואלים? אה... אולי הם אוהבים הפתעות? לא יודע, כן, זה חור קטן בעלילה, אבל בסדר. בסצנה אחרי זה אנחנו רואים את לוז ואת הביצה שלה. לוז מטפלת בה, שמה עליה אור ושמיכות, והיא חושבת את עצמה איך הביצה תיראה כשהיא תפקע. היא אומרת שאולי הוא יהיה תמנון, אולי הוא יהיה ציפור, אז כן חבר'ה, אם זה לא היה ברור, הביצה הזאת תפקע מתישהו. אני עדיין מנחש שהיא תפקע לינשוף, אבל אנחנו נראה. אנחנו רואים את טנטר, הוא הולך ללוז והוא אומר לה שהוא ראה את בלוס בצריף שלהם. אז הם הולכים לשם, הם רואים שיש מאחורי הקיר דלת סודית, שרועשת, שעושה רעש, אז הם נכנסים לדלת, בתוך הדלת הם רואים שיש ארון רועש, אז הם פותחים את הארון, והם רואים שיש בתוך הארון חולדה, אז הם בהקלה, כי בלאס לא מופיע שם. אז הם מדברים טיפה ביניהם, לוז אומרת שאנטר הוא כמו משפחה עכשיו בשבילה, ואנטר בוכה טיפה, כמו ילדונת, <laughs> סליחה, אבל מה שכן... כשהם יוצאים מהבקטה, אנחנו רואים את בלוס בצל של אנטר. אולי זה קשור לזה שהוא נגע בבלוס? <coughs> אבל אוקיי, הם חוזרים הביתה, הם רואים שכולם מתכוננים, כי מסיבת האלווין היא מחר, אז הם תופרים לעצמם תחפשות. אמיתי ולויז מתחפשים לאזורה ולחברה של אזורה. דרך אגב, באותו זמן אנחנו רואים בטלוויזיה עוד רמיזה מאוד מאוד חזקה, אנחנו רואים את אזורה וחברה שלה. איך יכולתי לבגוד בי ככה? אני שמחתי עלייך! אני לעולם לא אסלח לא לך! וואו איזה חיקוי טוב אז כן חבר'ה זה מאוד מאוד מובן שזה המצב של לוז הייתי שמח אם הם היו מסתירים את זה טיפה אבל לא, הם מראים לנו את זה מול הפנים שוב ושוב ושוב אחרי זה אנחנו רואים קאט ללילה לוז הולכת למחשב שלה ומתחילה להקליט משהו ליומן שלה אבל לפני זה בואו נעצור שניה תפרעים תראו את המחשב שלה זה כל כך מגניב אנחנו רואים שיש שם את מונופארם ואלי שזה חיקוי של סטארג'ו ואלי שזה משחק מאוד מאוד מפורסם שאני מאוד מאוד אוהב יש שם את אולר נייט שזה חיקוי של הולו נייט, עוד משחק טוב וטירוף ויש שם את הדס, שזה חיקוי של חדס, מוזר, אותו השם אבל בכל זאת איסטראג מגניב, וגם משחק טוב אז כן, האיסטראגס האלה מגניבים רצח אז זה מקליטה משהו ביומן שאנחנו לא כל כך יודעים מה זה ואז הסצנה הבאה היא היום של מחרת כולם מחופשים, וזה מאוד מעצמנ אותי שאמי נראית כל כך זרה, בקושי אפשר לזהות שזאת היא אנדר חושב לרגע שהוא ראה את בלוס, אבל הוא אומר לעצמו שזה הכל בראש שלו אבל כשהוא מסתובב, אנחנו רואים שגדל עליו העיסה המוזרה הזאת שממנה בלוס עשוי. כש... אני חושב שאתם יודעים, זה לא סימן טוב. בואו נדלג טיפה קדימה לחלק הטוב. כל החבר'ה יושבים על כזה עגלה, והלאה עגלה נמצאת משה. האחרית על המוזיאון. היא עומדת לספר לכולם על הסיפור המפחיד של אחי ויטביין. השנה היא 1613. לגרייס מילד מגיעים שני אחים יתומים, פיליפ וקיילוב. הם הפכו לציידי מכשפות. האגדה מספרת שהאחים האלו פגשו מכשיפה אמיתית מעולם אחר. השם של המכשפה היה אווילין. אווילין פיתתה את האח הגדול בעזרת קסם ומראות קסומים של מקום מיוחד. <coughs> האם רותחין. הם השתמשו בקוד מיוחד כדי לעבור בין העולמות. פיליפ, האח הקטן, יצא למסע כדי להציל את אחיו הגדול ולהרוג את המכשפה. אבל אף אחד לא ראה את האחים האלה מאז. אז כן חבר'ה, אה, סיפור מעניין, סיפור מעניין. הייתי אומר שזה גם מפתיע אבל אני חזיתי את זה! חו, חבר'ה, שתיים מתוך שתיים! Mm -mm -mm. רוצים רצף של נכונות? שימו לב. אני אומר לכם שבפרקים הבאים אנחנו נגלה שהמכשפה הזאת, אבינין, היא קרובת משפחה של עידה. תזכרו את דבריי, זה יקרה. בכל מקרה, אחרי כל הסיפור הזה, האנטה רואה את בלוס בשיחים. הוא נבהל מאוד, אז הוא הולך לספר על זה ללוז. למה רק ללוז ולא לכולם? <אז> <אז> לא, לא... לא יודע. לוז לא כל כך מאמינה לו. היא שואלת אותו, למה שבלוס יהיה פה בכלל? ואז אנטר מבין שבלוס פה כדי למצוא את הדם של הטיטנים אז הוא עושה ללו"ז ספוילר הוא אומר לה שהחברים שלה רוצים להפתיע אותה ולהגיד לה שהם מצאו מפה שמובילה לדם של טיטנים אבל בלוס יודע מזה והוא רוצה למצוא את זה מהר היא לא כל כך מאמינה לו, היא חצי מאמינה לו אז אנטר אומר לציפור שלו לגנוב את המפה מאמיטי הציפור לא כל כך רוצה והיא טיפה חושדת אז אנטר מתחיל לצעוק עליו ויש לו עיניים זהורות כחולות כמו של בלוס ושל אין מאמפיביה, אבל כמו של בלוס אז אנחנו אמורים להבין לפי הקטע הזה שאנטר הוא כבר לא בשליטה ובלוס מדבר מתוכו לוז ואנטר רואים את המפה והם מחליטים ללכת לשם, לבד למה לא עם כולם? <אף> <אף> לא יודע אבל טוב, לוז ואנטר הולכים להשיג את הדם של הטיטנים רק שאנטר הוא בעצם בלוס אז כן, זה לא יכול להיגמר רע, נכון? אחרי זה יש לנו קאט לאימא של לוז שמנקה את הבית היא בטעות פותחת את המחשב של לוז, ואז היא רואה שם את כל ההקלטות של לוז פתוחות. כי מסתבר שלוז לא שמע על סיסמה למחשב, או על, לא יודע, לסגור קבצים. בכל מקרה, אנחנו רואים כל מיני הקלטות שלה מפעם. אנחנו רואים שלוז ואימא שלה עברו דירה, בגלל שבמקום שהם גרים עכשיו יש בית חולים יותר טוב, בשביל אבא שלה. אנחנו מבינים שאבא של לוז היה מאוד חולה, וכנראה במצב מאוד מאוד קשה. כי בהקלטה הבאה, אנחנו יכולים להבין שאבא של לוז נפטר. אבל היא אומרת שהוא השאיר לה ספר במתנה לפני שהוא מת והספר הזה זה הספר של אזורה ועכשיו אנחנו מבינים הסיבה שהיא כל כך אוהבת את אזורה זה בגלל שזה היה המתנה האחרונה שהיא קיבלה מאבא שלה אבל יותר מזה הסיבה שהיא כל כך אוהבת דברים מוזרים כמו קסם ונחשים ודברים כאלה זה בגלל אבא שלה כשאימא שלה ביקשה ממנה ללכת למחנה הקיץ הזה ולעזוב את הספר של אזורה זה כאילו היא ביקשה ממנה לשכוח את אבא שלה וזה כל כך היה את לוז שזה הסיבה שהיא החליטה שהיא רוצה לעצמך שפה כי היא לא רוצה לעזוב את החלק של אבא שלה. באמת, מרגש, בטירוף. ואז אנחנו רואים את ההקלטה הכי עדכנית. היא אומרת שם שאחרי הנסיעה בהלווין של הסיפור המפחיד, היא עומדת להגיד לכולם, שהיא עומדת להישאר בעולם של בני אדם, לנצח. שזה בגדול אומר שהיא ויתרה על המוזרות והקסם והאופי הקסום שלה, כדי להיות ילדה נורמלית ומשעממת. אוקיי, אז בחזרה ללוז ולאנטר. לוז ואנטר רצים בעקבות המפה. אנטר הוא כבר בלוס, הוא לא עצמו אז הוא מנסה להיפטר מלוז אז הוא רץ מהר מהר ולוז לא מספיקה לעקוב אחריו אז אנטר ברח לה ולוז נתקעה באמצע היער בלי שום מפה והיא פתאום הבינה משהו הקישובים שלה עובדים בגלל שהם סופגים את הקסם האיים הרותחים מהטיטן עצמו אז ככל שהיא תתקרב יותר לדם של הטיטנים הקסמים שלה יהיו יותר חזקים בדרך אגב, אני יודע שזה מתחיל למאס אבל צדקתי שוב, אופ, <עוד> הקודמת אמרתי בדיוק את זה אז לס שלוש מתוך שלוש חבר'ה, אז היא עוקבת אחרי העוצמה של הכישופים שלה והם מובילים אותה לבית קברות. סמי רואה את אנטר אבל הוא כבר לא אנטר הוא בלוס. שאר החברים של לוז לא מוצאים אותה והם דואגים לה אז הם משתמשים באפליקציה של מצא אותי בטלפון כדי לעקוב אחריה. בינתיים אנחנו רואים שבלוס מוצא את הדם של הטיטנים החברים של לוז באים גם ליער והם מוצאים את לוז ואת בלוס ווואו אמיתי נראית כל כך רע <laughs> <laughs> אני מצטער אני יודע שזה השיא של האקשן אבל תראו אותה אמיתי, גס ווילוא מצטרפים ללוז וכולם נלחמים נגד בל זה קרב אחד נגד ארבע, אבל הוא דופק שם חתיכת קרב ואז קורה שם משהו טיפה מוזר הוא תופס את פלאפג'ק, הציפור של אנטר ואז הוא אומר להתראות אבילין ואז הוא מוחץ את פלאפג'ק ואני מזכיר לכם, אבילין היא המכשפה שלקחה את אח שלו אז המכשפה היא ציפור? לא יודע, מוזר. אם הייתי צריך לנחש, הייתי אומר שאבלין היא קרובת משפחה של אידה, נגיד סבתא של אידה. והיא יצרה את הציפור האדומה הזאת. ואז זה עובר אצל אידה במשפחה מדור לדור, כי אנחנו רואים שגם לאבא של אידה יש ציפור כזאת. בדיוק אותו דבר אבל בצבע צהוב. אז כשבלוס מוחץ את פלאפג'ק ואומר להתראות אבלין, הוא כאילו אומר להתראות לדבר האחרון שנשאר בחיים שקשור לאבלין. משהו כזה. בלוס מוחץ את הציפור והוא ממש פוגע בה. אבל היא עדיין בחיים. אנטר מנסה לשלוט בגוף שלו בחזרה, והוא מצליח. ובגלל זה בלוס מחליט לצאת מהגוף של אנטר. בלוס לוקח את הדם של הטיטנים, שובר אותו, ויוצר שער לתוך האיים הרותחים. הוא פותח את השער לאיים הרותחים, ואומר ללוז ולחברים שלה, זה לטובתכם, אתם תודו לי בסוף. ואז הוא נכנס לשער. באופן מוזר בלי להילחם בהם וזה מוזר רצח כי הוא היה אמור להילחם בהם כי הוא ציין לכשפות והם מכשפות אבל זה מוזר כי זה אומר שיש לו איזשהי סוג של תוכנית שאנחנו לא יודעים מהי מה שגורם לי לחשוב שבסופו של דבר אנחנו באמת נודה לו אולי בסופו של דבר הוא יקריב את עצמו כדי לכלוע את האספן משהו כזה לא יודע אבל כן אחרי שבלוס הלך אנטר במצב מאוד לא טוב והוא עומד למות אבל אז אנחנו רואים את פלאפג'ק, הציפור שלו, שהיא גם פצועה אנחנו רואים שהיא מקרבה את עצמה כדי להציל את אנטר אז אנטר בסדר, אבל פלאפג'ק מת וזה באמת חלק כאילו סופר מרגש פלאפג'ק תמיד היה ציפור שכאילו שימושית, שתמיד ידעה מה לעשות היא תמיד כאילו ידעה שמשהו חשוד, שהיא ידעה איפה למצוא את המפה ובכל זאת היא זאת שמתה אז כן חבר'ה, בואו נרשום ריפ בתגובות לציפור פלאפג'ק וגם לטלטל כמובן אז החבר'ה מחליטים שהם כולם נכנסים לעולם של האיים הרותחים כדי להציל את אידה ואת קינג כי אחרת אם הם לא יעשו כלום, אז פלאפ ג'ק מת לחינם אז לוז מסכימה להיכנס איתם למרות שהיא רצתה להגיד להם שהיא עומדת להישאר בכדור הארץ הנצח אבל היא באה איתם אז כולם נכנסים לשער, כולל לאימא של לוז היחידה שלו באה זאת בי גם כי היא מפחדת וגם כי היא צריכה להתחזות לקמילה כדי שלא ישאירו בעבודה איפה היא ודברים כאלה אז כולם לוקחים נשימה עמוקה כי הם לא יודעים מה נמצא בצד הש ונכנסים פנימה. וזה הסוף של החלק הראשון מתוך השלוש של בית האנשוף אז מה עומד להיות בפרק הבא? הפרק הבא כנראה עומד לדבר על איך עבר החודשים האלה והאיים הרותחים. כי אני מאמין שגם אצלם עברו חודשים, כי אנחנו יודעים שהזמן עובר כאן אותו דבר. אם אנחנו עכשיו ניכנס אל האיים הרותחים ונראה שלהם עבר שלוש ימים ולנו עבר חצי שנה, אז אני אכעס, אוקיי? כי זה פאק בעלילה. אני מניח שזה גם אומר שהמשחק של בית האנשוף, שהאספן עושה עדיין קורה, כי זה לא משחק של טאקי של חמש דקות, זה משחק שלוקח כבר חודשים על גבי חודשים. אז אני מאמין שנראיתם משחק, ואת אידה וקינג ואת בלוס. עוד משהו, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל לוז לא נכנסה לאמא רוצחים בלי הביצה שלה. אז אני מניח שהם יחזרו מתישהו לעולם של בני האדם, ואז כשהם יחזרו הביצה הזאת תפקע, כי אנחנו בטוח נראית הביצה הזאת שוב, זה לא... אין שום סיכוי שהביצה פשוט תיעלם. וכן חבר'ה, זה היה הכל היום. אם אהבתם את הסרטון הזה, אולי אתם תאהבו לראות את הסרטון הזה, בילד סופי נגד אספן? ואולי אתם תאהבו לראות את הסרטון הזה, את דיסני. שניהם גם מדברים על בית האנשוף.